אה? הצילו! פולשת רוסיה בבית שלי! מי את בכלל? אני סוחרת פה לבד. אלוהים, את מצחינה! אני אצטרך לחטא פה כשתסתלקי. כשאני יוצאת מהמקלחת, את לא כאן. וואי, לא ידעתי שיש כאן חברות! הייתי משאירה לכם קצת מים? אין מצב שאני לא חופפת! זה פשוט בית בונבון, אני לא מאמין שאני מוכן להזכיר אותו. נו, לא, אז אתה בעניין? חשבתי שאמרת שאין פה דיירים. תראה, תראה, רק הגעת ואתה ממגנט בחורות. טוב, אומרים עליי שאני תותח.